הרצון שמשתלט עליך. חילופי העונות, חלומות האנשים. כל עוד אנשים מחפשים את החופש שלהם, הם לעולם לא ימותו. אני מאמינה בעתיד, לא אכפת לי בכלל שיצחקו עליי, זה תמיד הסיכוי היחיד, כי חלום מתגשם עם אמונה, גם אם יש מכשולים לא צריך להיכנע, תמיד בסוף המסע זה משתלם, בזכות כוחה של